שלום וברכה. אנחנו קרובים מאוד לראש השנה. אנחנו סיום של שנה, ועוד כמה ימים מתחילים שנה חדשה. מה המחשבות שאדם מישראל, איש או אישה, צריכים לחשוב בימים אחרונים של השנה? עם מה אנחנו ניגשים לשנה חדשה? הרי כל מי שיש לו שכל, דעת, בראש שלו, מבין שזה לא סתם תולשים לוח ומחליפים לוח חדש, ואין שום משמעות, אז עבר תשע"ט, מתחיל תש"פ. מי שיש לו דעת בקודקודו, מבין שזה לא סתם שעובר תאריך. יש משמעות, אנחנו צריכים לחשוב איך אנחנו ניגשים לשנה חדשה. ובכן, אני רוצה היום לספר סיפור. הסיפור הזה הוא מעשה שהיה, לא משל. רבנית אחת שגרה פה בארץ, בבני ברק, היא צרפתייה, היא יודעת לדבר צרפתית טוב, והיא מוסרת המון שיעורים בצרפתית. היא נוסעת הרבה מאוד פעמים בשנה בקו תל אביב פריז, טסה מתל אביב לפריז, וברחבי צרפת יש לה שיעורים לנשים, להדרכה לחוזרות בתשובה, למתקרבות, לציבור לא דתי בכלל, לציבור מתבולל, לציבור חרדי בצרפת. היא רבנית גדולה ומרצה גדולה מאוד בצרפתית. פעם אחת הייתה לה טיסה במוצאי שבת, הטיסה יצאה מתל אביב, מנמל תעופה בגוריון ב-13:10. אבל באותו שבת כל הנכדים התארחו אצלה, הבנים הנישואים והנכדים, בית גדול, שמח, מלא שמחת שבת. ובמוצאי שבת היא עבדה לנקות את הבית, היא נוסעת עכשיו לארבעה ימים של הרצאות. בשעה 11 היא מסתכלת בשעון ותופסת את עצמה. עוד שעתיים 10 דקות הטיסה יוצאת ואני עדיין בבית שלי. תכף ומיד חטפה את הטלפון, הזמינה טקסי וצעקה, תבוא מיד כי מאוחר ויש לי בסך הכל שעתיים 10 דקות ואני עדיין בבית. הנהג של הטקסי אומר לה, גברת, בני ברק במוצאי שבת זה לא מקום שאפשר לבוא מיד. צפוף, כל כך הרבה אנשים וילדים מסתובבים, בני ברק היא העיר הכי שמחה בארץ ישראל. כל כך הרבה התארחו בשבת, חוזרים, נוסעים, מזוודות, עגלות, צפוף. אמרה לו, לא מעניין אותי. תבוא אליי מיד, תיסע על המדרכות. בקיצור, הנהג הזה עשה את כל המאמצים, אחרי 20 דקות הצליח להיות אצלה, עכשיו כבר אנחנו ב-11:20, הטיסה יוצאת ב-13:10. ב-11:20 הוא הגיע והתחיל לצפצף, הוא הגיע, וצריכים לנסוע עכשיו, במהירות. אז היא חטפה את המזוודה שלה, שהיא הכינה, ואת התיק צד שלה, אמרה לבעלה שלום, בעלה הרב גדול, אמרה לבעלה שלום, 4 ימים אני הולכת להרצאות, רצה, יצאה החוצה. כשהיא יוצאת החוצה, היא רואה שהאשפטון, השקית הגדולה של הזבל, חוץ מכבודכם, נמצאת מאחרי הדלת, כי ניקו את כל הבית, ויש הרבה בתים שזה הולך ככה, ששמים את האשפטון מחוץ לדלת, עד שיורדים החוצה, ואז ייקחו את זה לצפרדיה הגדולה. אז היא רואה שהאשפטון נמצא שם, והיא התחילה לעשות חשבון, מה, בעלי זקן ורב, הוא יסחב את האשפטון, עכשיו מה, זה יישאר פה 4 ימים, אני אקח את זה בדרך כבר, אני אקח את זה להשפעה. אז סחבה איתה את המזוודה ואת האשפטון ואת התיק צד שלה כמובן, ורצה החוצה. איך שהיא יוצאת החוצה, הנהג תופס אותה, גברת, גברת, תיכנסי מיד, מאוחר, מאוחר, תיכנסי מיד. רץ מהר, פתח לה את הבגז, התחיל להכניס, אז עם רוב הבעלה, היא לא שמה לב, שמה את המזוודה ואת האשפטון עם האשפה והזבל, ואת התיק שלה, את הכל שמה בבגז שלו, והוא פתח בנסיעה בריצה מאוד גדולה, שעה 12, שעה ו10 דקות לפני ההמראה, היא הגיעה לשדה התעופה, כשכולם כבר פחות או יותר הולכים לשער יציאה, שעוד מעט צריכים לטוס. היא הגיעה לשם, ומיד הסדרנים אומרים לה, גברת, את מאחרת. כיוונו אותה מיד, הנה שימי מיד כל התיקים פה על המסוע, יש כזה בודק, מכונה שבודקת את המתכות וכולי. אז היא שמה את הכל בלי מחשבה, מרוב המהירות והבהילות, את המזוודה שלה ואת התיק שלה, ואת האשפטון של הזבל. היא שמה את הכל על המסוע. והמזוודה עברה בשלום, והתיק עבר בשלום. אבל כשהגיע האשפטון,
אז המכונה התחילה לצפצף, וכל המנורות האדומות נדלקו, וזה מצפצף לפי כמות המתכת. ובתוך האשפטון הזה היה קופסאות של טונה ריקות, קופסאות של מלפונים חמוצים, פחיות, כל מיני דברים כאלה. וזה התחיל לצפצף, ומהחוזק של הצפצופים, כל הכיתה של הכוננות שמוכנה למקרים של ביטחון, כולם קפצו סביב המכונה הזאת, כיתרו את האישה, היא רבנית גדולה, מבוגרת, וצעקו לקרשים להתרחק, להתרחק, כי היו בטוחים שהיא מנסה פה לעשות, שהיא ניסתה פה להעביר נשק, מתכת, פיגוע, לעשות משהו. אז היא עמדה ורעדה, מה קרה? ואז היא שמה לב שזה בסך הכל השקית של הזבל שלה. אז היא התחילה לי כמעט לבכות ולהתחנן, ואומרת להם, סליחה, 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 זה הזבל שלי, זה הזבל, בטעות, זה הזבל, זה הזבל, צריך לזרוק את זה לזבל. הם היו נוקשים מאוד. אמרו לה, גברת, אף אדם לא מביא זבל מפה לפריז. יש בפריז מספיק זבל, רוחני וגשמי. מספיק זבל שם יש. את רצית להעביר פה משהו. בבקשה, תקשי אל השקית ותפתחי אותה, תוציא את כל התחולה שלה. והיא התחילה להתחנן להם, רבותיי, אין שם כלום, יש שם טיטולים מלוכלכים. יש שם שאריות של אוכל, יש שם קופסאות, אין שם כלום, זה הזבל שלי. אמרו, כן, אבל מה את מעבירה בתוך הזבל? סמים? חומרי נפץ? מה את מעבירה? תגשי בבקשה, תפתחי את הכל. אז היא אומרת להם, אבל הטיסה שלי יוצאת, הטיסה מאוחר. אמרו לה, תפסיד את הטיסה, אין דבר כזה. את תגשי, תוציא את כל מה שיש בפנים, אנחנו רוצים לראות. והיא נקשה אל השקית של הזבל, ופתחה אותה, והוציאה מהזבל את כל הטיטולים המלוכלכים, ואת כל הזבל, ואת כל השיירים של המפיונים הרטובים, ואת כל השיירים של ההשפעה והקליפות של הביצים, ואת כל ה... אבק והסערות שתטעו, כל מה שהיה. והיא אומרת אחר כך, הרבנית הזאת, רציתי רק דבר אחד באותו רגע, שהאדמה תפתח את הפה שלה ותבלע אותי בתוך האדמה. הבושות, הבושות, הבושות היו נוראיות, הבושות, הבושות. כל הכיתה של השומרים עומדים מסתכלים עליי. כל שדה התעופה, מאות אנשים שהרחיקו אותה, עומדים מסתכלים, באה פה... אישה אחת והביאה שקית של זבל ואמר, איזה בושות, איזה בושות היה לי. זה לא משל, זה מעשה שהיה. אבל זה גם משל. אנחנו נעמוד לפני השם יתברך ביום ראש השנה. אנחנו רוצים כרטיס טיסה לשנה חדשה. ואז השם יתברך ישאל אותנו, באת לשנה חדשה, אבל למה באת עם הזבל? למה לא הרקת את הזבל לפני כן? למה לא התפטרת מהמנהגים הרעים, מהעלבות, מהשפה הקשה, מהקטטות, מהריב, מהקמצנות, מהסקרנות הלא טובה, מכל התכונות והדברים הלא רעים שיש לך? למה לא התפטרת מהם? באת אליי לראש השנה, קנית חליפה חדשה, קנית בגד חדש, אבל למה באת עם השקית של הזבל? את זה אנחנו צריכים. נשארו לנו עוד ימים ספורים לקראת ראש השנה, לנקות, לנקות, לנקות. אם אנחנו חייבים איזה חוב למישהו, לשלם לו את החוב. אם יש לנו סכסוך עם מישהו, להתפייס איתו. אם יש איזה בעיה עם שכן, עם שכנה, עם אח, עם אחות, עם דוד, עם בן דוד, עם העביד, עם עובד, עם מי שיהיה בבית הכנסת או בעבודה, בצבא או באזרחות, בעירייה או באיזה מקום, לחסל חשבונות, לנקות, לא לגרור זבלים אל השנה הבאה, לבוא נקיים. הקדוש ברוך הוא אומר לאדם, תראה, אתה ניסית לנקות, השתדלת, התחלת בדרך, אני אמשיך. אני עכשיו אנקה אותך ואתן לך כרטיס חדש. אבל אם אדם לא ניסה שום דבר, אבל אם אדם רץ, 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 מגיע ראש השנה, יש לו בגד חדש, הוא עושה קידוש, הוא בא לבית הכנסת, הוא אוכל סימנים, רימונים, ותפוחים עם דבש, אבל הזבל נשאר, ההשפעה נשארה, איזה בושות! למה באת לשנה חדשה כשאתה גורר אחריך את כל מה שהיה שנה שעברה?
מתחים, כעסים, ביקורות, טרוניות, כל הדברים שיש לנו, אנא לחסל אותם, לזרוק אותם בהשפעה הקרובה, ולהגיע לראש השנה חדשים, נקיים, טובי לבב, דף חלק, מוכן עכשיו להתחיל מחדש, עם ברכות חדשות, השם יתברך מחכה לזה, השם יתברך אוהב אותנו מאוד, ורוצה לתת לנו שנה טובה, ושנה מתוקה, ושנה מאושרת, ושנה מוצלחת, ושנה מבורכת, שנה עשירה, עשירה ברוחניות, עשירה בגשמיות, שנה שהיא כל כולה עבודת השם יתברך, בין אדם למקום, בין אדם לחברו, תורה ומצוות ומשפחה וילדים ואושר ואושר. שנה טובה ומבורכת.